ככה מחולק הספירות, לאמצע. יש ימין, שמאל, באמצע. ואומר הרמב״ם שהכי טוב זה ללכת באמצע. אז יש לנו חסד, גבורה ותפארת, זה האמצע. ואחר מכן יש לנו נצח, ויש לנו הוד, ובאמצע יש יסוד, שזה עברי הרביעה. היסוד, מתחת היסוד יש מלכות. עכשיו, המלכות היא ענייה. היא ענייה, אין לה שום דבר משל עצמה. אלא היא זאת שמקבלת את השפע מכל הספירות למעלה. מלכות זה אישה. כי אישה היא מושפעת, היא מקבלת השפע מבעלה. ומלכות זה שבת. השבת מקבל את השפע מאיתנו כשאנחנו שומרים את השבת. ואז יש לה את היכולת להשפיע בחזרה כמו מעגל סדור על כל הבריאה. בחזרה על כל הספירות. אז בואו נסתכל. חסד, בנות יקרות, כנגד אברהם אבינו. חסד כנגד אברהם. שעבד את הקדוש ברוך הוא במידת החסד. גבורה כנגד יצחק. תפארת כנגד יעקב. יצחק עבד את הקדוש ברוך הוא בדין. ויעקב עבד ברחמים ובדין, ביחד, בשילוב, לכן זה תפארת, זה האמצע, בין חסד לגבורה. נצח זה משה רבינו, כי כל מה שהוא עשה זה נצחי. תורה ציווה לנו משה, זה לנצח. קעקים, יש קעקים. הוד זה משה, זה אהרון הכהן, שלימד אותנו להודות לקדוש ברוך הוא. ועשה שלום בן אדם לחברו, ועשה את כל הטלפונים, ועשה את הטלפונים. יסוד זה יוסף הצדיק. בנות, יסוד זה כנגד יוסף הצדיק שגדר את עצמו מן העריות. תשימו לב, יוסף הצדיק גדר עצמו מן העריות. זה יסוד, זה השבוע הזה, כל השבוע זה יסוד. מלכות זה דוד המלך. ודוד מלכה משיחה, זה מלכות. עכשיו תסתכלו, אנחנו בשבוע של יסוד. גם אם לא תיקנו בשבועות הקודמים, כל השבועות האלה, זה הכל כמו משפך, אתם רואים? כולם יורדים בסופו של דבר ליסוד. ולאיפה מוריד היסוד? למלכות. זאת אומרת, היסוד מביא את השפע של כל הספירות לתוך המלכות, היסוד. ואיפה נמצא יסוד? בעריות. בעברי הרביעה זה היסוד. שם נמצא יסוד. ומי מיוחס ליסוד? יוסף הצדיק, שגדר את עצמו מן העריות. עכשיו בואו נסתכל, אומר על זה הזוהר הקדוש שיש שלוש בריתות שמחוברות ביחד. איזה בריתות? ברית המאור, ברית המאור, ברית הלשון וברית הדעת. תסתכלו, אלה שלוש בריתות שמחוברות. המאור זה עברי הרביעה, זה המאור. לשון זה הלשון שלנו. אז בעברי הרביעה יש פתחים ובלשון יש פתח. נכון? ודעת זה דעת את השם. עכשיו בואו נסתכל. הלשון מוציאה מבפנים החוצה. המאור גם מוציא מבפנים החוצה. אבל הדעת לוקח מבחוץ לבפנים. כי איך היה הרב אבן יודעת את הקדוש ברוך הוא? הוא ראה איך מתנהל העולם ומזה היה לו דעת את השם יתברך. הוא התבונן ומתוך ההתבוננות הוא ניתח את זה דרך חוכמה ובינה. בינה זה חשיבה אנליטית, זה לנתח את מה שאני רואה. ואז הגיע לתפארת, ומזה הוא למד מי זה הקדוש ברוך הוא ואיך צריך להתנהג בעולם הזה. למדנו שיעורים שלמים על זה עם הלכות דעה של הרמב״ם, משנה תורה לרמב״ם, בנות יקרות. אז זה כנגד יוסף הצדיק. אנחנו נמצאים פה עכשיו ביסוד. עכשיו, איך זה מחולק? כל יום מחולק. כנגד שבעה ימים בשבוע, מחולק לנו כל השבעה ימים האלה כנגד היסוד. זאת אומרת, היום הראשון שזה היום, זה חסד, אני יודעת למה זה לא כותב, זה חסד שביסוד, חסד שביסוד. היום. מחר זה יהיה גבורה שביסוד. ביום השלישי זה יהיה תפארת שביסוד. ביום הרביעי זה יהיה נצח, וביום החמישי הוד, וביום השישי יסוד שביסוד, וביום השביעי יהיה מלכות. וכל זה ימים לתיקון. בסייעת הנשמע אנחנו נעביר לכם בוואטסאפ, והקדוש ברוך הוא זכר אותי להעביר שיעורים על זה, 5-7 דקות, שיעורים על כל חלק וחלק. אני רק אדבר שמאחר וזה חסד שביסוד, אגב זה אני אגיד כמה מילים, אז זה היום, אז מה התיקון בחסד?
חסד, אנחנו עושים חסד דרך לתת, דרך צדקה, נכון? ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. מה זה משפט? קו המשפט זה קו האמצע. שופט בין חסד לגבורה. אתם רואים? זה קו האמצע. קו האמצע יש לנו תפארת, שזה רחמים ודין. לכן מבחירה אבות, יעקב אבינו, כי הוא משלב גם את אברהם וגם את יצחק. נכון? איש דם יושב אוהלים. בין איזה אוהלים? כמו האלף. האלף זה יעקב אבינו, זה הוו. ושני יהודים, נכון? וו. כי למה? כי תפארת זה וו, זה הוווים. כי חוכמה היא כנגד דיוד דחוכמה, נכון? והי זה בינה, וווים זה כל שש הספירות, והי האחרונה של הקדוש ברוך הוא זה המלכות. אז בנות יקרות, הוו זה יעקב אבינו, יוד שלמעלה זה אברהם אבינו, של החסד, חסד מצד ימין, ויוד שמתחת זה של יצחק, כי זה מצד שמאל. ביחד, יאיש טעם יושב אוהלים בין האוהל של אברהם אבינו לאוהל, של יצחק בסייעת הדשמיים. אז על מה אנחנו לומדים חסד שביסוד? אז חסד, אני ייחסתי את זה, כל החסד זה מוסנונק מאוד גדול. ננסה לפתות אותו, ותדעו לכם, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יפתא, אין כזה דבר. לכן, שני תמידים צריכים להיות מולנו תמיד. שני תמידים, תשימו לב, תמיד. חטאתי לנגדי תמיד, לזכור שאנחנו רק בני אדם בשר ודם, ואנחנו יכולים למרוד. ואז כשאנחנו מזכירים לעצמנו, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, כי בדרך שאדם רוצה להוליך את עצמו, מוליכין אותו. ושיביתי, והדבר השני זה שיביתי השם לנגדי תמיד. שני תמידים תמיד שיהיו מול העיניים שלנו. שיביתי השם לנגדי תמיד. אתם זוכרים את רבי שמואל בר שילת, שהיה צאצא של המן הרשע, של מלך הגג. למה קראו לו בר שילת? כי הוא, בגלל שידע שהוא צאצא של עמלק, והיה מלמד בבני בבר תורה ולא ראה 15 שנים את החצר האחורית שלו. כי לא יוצא מהפתח הבית, אלא רק מלמד תינוקות של בית רבן. כדי לתקן את האבון של עמלק. תסתכלו, שיביתי השם לנגדי תמיד. שיביתי, השם, פה צריך להיות יוד, לנגדי תמיד. אתם רואים שילת. זה רבי שמואל בר שילת. למה קראו לו? כי תמיד היה השם לנגדו. ואם אתם מסתכלים על שיביתי, אנחנו רואים את ממש בתוך שיביתי שם השם. תסתכלו. איפה לשבות את השם? איפה לראות אותו מול העיניים? למה? יש פה יוד, ויש פה וב, ויש פה עוד יוד, אתם רואים? שיביתי השם בייצר. וב, יוד, יוד, נכון? צדיק. יש וב, יש שני יודים. פעם האות א' הייתה רשומה ככה. יוד, יוד וו. יוד זה 10, עוד יוד זה 10, עוד וב זה 6, 26, עוד כאב אחי שם השם מלא. למה היא התעקמה? כשהיה את החטא של האדם הראשון. אבל האות א' הייתה רשומה ככה, יוד, וב ויוד. אתם רואים? אז איפה צריך שיביתי השם לנגדי תמיד? כאן! כמו שאנחנו עושים שמה ישראל, כאן, במקום הזה. לראות כל הזמן את שם השם מול העיניים. ואז אנחנו נמנעים מלעשות דברים לא נעימים. אנחנו צריכים לאהוב אחת לשנייה? מה לא לעשות אחת לשנייה? מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. אתם לא רוצים להיפגע, אל תפגעו באחרים. וגם אם מישהי פגעת, את רוצה שיסלחו לך, אם את פגעת, תסלחי גם לאחרים. תהי במידה של הקדוש ברוך הוא. כתוב, ראוי שאדם ידמה לקונו. עכשיו, בנות יקרות. לכן, בנות יקרות, אומר דוד המלך, פרק כ"ה בתהילים, אלוקיי בך בטחתי, שיהיה ביטחון גמור בהשם. איך אנחנו מסירים דאגות, בנות יקרות? איך מסירים דאגות בסייעתא דשמיא? אני רוצה להראות לכם איך מסירים דאגות. כתוב דאגה בלבי ששיחנה. אבל איך אומר שלמה המלך? אז איך מסירים דאגות? ניקח את המילה דאגה. בסדר? אז אני רושם אותה כך. אני ארשם אותה עוד הפעם. שלושה עשר. תסתכלו. בדאגה יש את המילים לפי א', את האותיות לפי א', ב', א', ג', ד', ב', חסר רק ב'. למה חסר ב'? כי חסר ביטחון, והשם יתברך, וחסר ברכה. אם יש ביטחון, יש ברכה. סימן שאין. אז אם אני לוקחת, מה עושה אדם כשיש לו דאגה בלב? ד', אני ממלאה במילוי אותיות. א', תסתכלו, ג' וה'. אני לוקחת את הסופי האותיות של מילוי אותיות, ומה אני מקבלת? בנות יקרות, תפילה. אתם רוצים שלא יהיה לכם דאגה בלב, תתפללו לקדוש ברוך הוא.
תפילה מסוימת? תפילה דאורייתא מהלב, ישר ללב. ישר לצאת החוצה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להסתכל דרך החלון לשמיים, וכשאתם מתפללות, להתפלל על כל עם ישראל, כי התפילה מתקבלת, מתפלים על כולם. לבקש, הקדוש ברוך הוא, אני בתוך כל עם ישראל, התפילה שלי, ותהיה בסייעתא דשמיא, בתוך עמי אני יושבת להגיד. כמו שאמרה אישה שונמית, בתוך עמי אני יושבת. ואז התפילה מתקבלת, כי מתפללים על הרבים, לכן אלוקיי בך בטחתי על לבושה. אומר דוד המלך פרק נ"ה בתהילים, אשליך על השם יאבך והוא יכלכלך. הוא ייתן לך פרנסה. ראינו את הפרנסה זה נס. ליה בפה. ויתרה על כן, כתוב, הוא יכלכלך ולא ייתן לעולם מות לצדיק. אף פעם, הקדוש ברוך הוא מפרנס את כולם. ועוד אומר דוד המלך צריך לברך על הנס וירוממהו בקהל עם ובמושב זקנים יעללו. זאת אומרת, זה ברכה על הנס בסייעתא דשמיא. אני רוצה לברך אותנו על כל הניסים שנעשו לנו בעזרת השם, ולבקש בעזרת השם שנזכה לקדם את הנשיא הצדקנו במהרה בימינו, אמן. ונזכה בעזרת השם אליהו מזכור לטוב, ולא מפרד הדת וחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה. אמן. סיגלית, תשובה מאוד גמורה, ועוד פעם, בכל שאדם עולה, אמר את זה הגאון מבין לה, אמרו לו, זכותו תגלנו לדון מבין לה, שאיך מקנים בו, שבסייעתא דשמיא, שהוא כל הזמן יושב ולומד תורה. אתם יודעים, הגאון מבין היה לו דף, שהיה כותב כמה שעות הוא החסיר מלימוד תורה. את אחותו באה לבקר אותו אחרי 50 שנה שהוא לא ראה אותה. הוא רק יצא להגיד לה שלום וחזר ללימוד תורה. כשהגאון מבין לה יצא מן העולם, זכותו תגן עלינו, אז בדקו את הדף. בסך הכל 3 שעות הוא לא למד תורה כל החיים שלו. אתם מבינים את המשמעות של זה? 3 שעות שהוא כאילו, ואנחנו כמה אנחנו מתעסקים בהבל הבלים סביבנו? עכשיו, בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, אז כוחות שאדם עולה, ככה גם היצר הרע שלו עולה איתו, שיהיה מאוזן, שיהיה אפשרות בחירה, אחרת אין בחירה. אז ששאלו את הגאון מבינה, שאנחנו מקנים בך שאתה לומד כל הזמן תורה, הוא לקח את היד ודפק אותה לשולחן ואמר להם, אל תקנו, כי ככל שאדם עולה ברוחניות, גם היצר הרע שלו יותר גדול. אין לכם מושג מה זה להילחם ביצר הרע כשהרמה שלו יותר גבוהה, הוא מגיע כמו תלמיד חכם. אדם שלו יודע... שיר המעלות לשלמה, אם השם לא יבנה בית, שב אבנו בונה בו. זאת אומרת, אם השם נותן ברכה לבניית בית, אפשר לנסות לבנות כמה שרוצים, אבל לא יהיה בית. אם השם לא ישמר עיר, שב שקד שומר. אם השם לא שומר את העיר, כמה חיילים שיעמדו, וכמה לגיונות, וטנקים, ומטוסים, שום דבר לא יעזור. תדעו לכם, זה מראה שהקדוש ברוך הוא אוהב את כל עם ישראל. את אלה ששומרים מצוות, את אלה שלא שומרים מצוות, את אלה ששומרים מסורת, את החרדים, את החסידים, את כל עם ישראל. כי אם לולא כן לא היה עושה לנו כאלה ניסים בארץ ישראל. כאילו לכן לא היינו עומדים בכלל. תארו לכם, החזיר אותנו אחרי השואה לארץ ישראל, והתחיל להחזיר גלויות לארץ ישראל. נכון שהיו פגמים, ויש ערב רב ועמלק, עד היום איתנו. אבל תסתכלו איך עם ישראל עולים, ואיך אנחנו רואים את כל הערב רב ועמלק, איך הטוב מופרד מהלא טוב. זה ממש ברור. זאת אומרת, החסידות אומרת, מתי מופרד הטוב מהלא טוב? כשכל הפנימיות כבר מתוקנת. אנחנו רק בחיצוניות צריך לתקן את זה. ורואים, מה טוב, רואים מי איתנו, מי לא איתנו, מי מדבר לו בשם השם, מי מדבר בשם השם. זה הכל מופרד, רואים את זה ברור, כמו שיש שמש באור יום. לכן, כשאנחנו רואים את זה, אנחנו יודעים שכבר כל הפנימיות מתוקנת, אנחנו ממש דורכים באחריתם, אנחנו דורכים בימות המשיח. גוג ומרגוג כבר התחיל, כי זה בשלבים, זה התחיל בתשע"ב, כשהתחילו, וסכסכתי מצרים במצרים, כשהתחילו כל ההפיכות במדינות ערב, כבר התחיל גוג ומגוג. איך אנחנו יודעים? כי התחיל התור של ישמעאל. הרי כתוב בפירוש, אם אין תור של ישמעאל, אין, אני אראה לכם, תראו כמה זה כתוב יפה. סוף פרשת תולדות, תחילת, אין לי בראשית פה, יש לי פה. סוף פרשת תולדות, בנות יקרות, תחילת חיי שרה. תסתכלו, בנות יקרות. מכילה רק שנייה, הנה. זה סוף חיי שרה. זה סליחה, זה סוף חיי שרה.
כן, ופרשת תולדות, אמרתי בדיוק הפוך, סוף חיי שרה ופרשת תולדות. וכתוב ככה, מתוארים כל הישמעאלים, ובסוף כתוב, בפסוק האחרון של פרשת חיי שרה, כתוב כך, על פני כל אחד נפל. ומיד אחרי זה פרשת תולדות, באל תולדות יצחק בן אברהם. תשימו לב, ישמעאל חייב לעלות כמו שהבטיח הקדוש ברוך הוא להגר. הוא חייב לעלות. אם ישמעאל לא היה בעלייה, הייתי אומרת לכם שמשיח עוד לא כאן. אבל אחד התנאים שישמעאל יעלה, ויעשה 15 דברים, ונתתי את זה גם שיעור, דרך פרקי דרבי אליעזר. 15 דברים כתוב, אומרים במדרש, בפרקי דרבי אליעזר, שחייבים להתקיים בכדי שמשיח יגיע. למה? כי ישמעאל הוא קרש הקפיצה של משיח. נכון שזה נראה מוזר? ישמעאל זה קרש הקפיצה של משיח. למה? כי עשיו בנות יקרות, עשיו... תסתכלו בנות יקרות, תראו את עשיו. עשיו זה קליפה דדים. איך אנחנו יודעים? כי יצחק היו לו שני בנים, היה לו את עשיו והיה לו את יעקב, נכון? יעקב זה רחמים, זה דין וחסד. לכן אומר עשיו, יקבדי זה פעמיים. זה דין וחסד. עשיו זה קליפה דדים. מי זה ישמעאל? ישמעאל, אברהם אבינו לו את יצחק ואת ישמעאל. יצחק זה דין בקדושה. וישמעאל זה חסד בקליפה. זאת אומרת, ישמעאל זה קרש הקפיצה של משיח. הם פשוט לא מבינים את זה שהם עושים, משרתים את השם יתברך. מאחר וישמעאל עלה, זהו, אנחנו ממש בסוף. וכבר מלחמת גוג וגוג כבר נמצאת, היא כבר נמצאת, היא כבר התחילה, כי זה הכל בשלבים. בנות יקרות, אנחנו מאוד קרובים למשיח. אז בואו נסתכל, משיח בן דוד בסייעתא דשמיא, שיגיע אלינו בקרוב במהרה בימינו אמן. אנחנו רואים שדוד המלך גם הוא התגבר על ארי ודוב. ותסתכלו, ומה זה ארי? מה הכוונה? איזה רמז יש בארי? כי ארי זה אותיות ירא, ירא השם. אתם רואים? זה ארי, זה ירא השם. ואם תסתכלו טוב, ירא י' זה 10, ר' זה 200, א' זה 1, כמה זה ביחד? 211, נכון? מה זה 211? זה תורה. זאת אומרת שנתן להם הקדוש ברוך הוא רמז, שדוד המלך הוא כולו בתורה. כי תראו, תורה זה תו זה... תו זה 400, וו זה 6, וריש, בנות יקרות, זה 300. לא, 200. 200, סליחה. והי זה 5, תסתכלו כמה זה ביחד? 611, נכון? הירא הוא בתוך ה-600, זה 211 בתוך התורה. ואם תסתכלו על גבורה, ג' זה 3, ב' זה 2, וו זה 6, וריש זה 200, והי זה 5, כמה זה ביחד? תסתכלו, 605, כמה זה? 211, ויש לנו 2 ועוד 3, 216, בנות יקרות. 216 זה שם של הקדוש ברוך הוא, 3 פעמים עין ב', זה גבורה. וזה מגיע מיראה. אנחנו עושים עם הפה, עם הלשון. איך שאנחנו צריכים להיות רגישים לא לפגוע באנשים. אנחנו עכשיו לא מזמן סיימנו פרשת קדושים. ובפרשת קדושים אומר הקדוש ברוך הוא, לא תיקום ולא תיטור, אסור לי קום ואסור לי טור, כי רק הקדוש ברוך הוא, אל נקמות השם, זה לא אנחנו. לא תיקום ולא תיטור, ואהבת לך כמוך אני השם. אומר הקדוש ברוך הוא, תאהבו אחד את השני, כמו שאוהבים את עצמכם, כמו שאני אוהב אתכם. איך אני אוהב אתכם? גם אם אתם לא שומעים לי, וגם אם אתם נפלתם בבינת הגאווה, וגם אם חס ושלום עשיתם גזלה, או עשיתם איזו עבירה בשבת, אני מוקים אתכם בחוזר בבוקר ומותח לכם דף חדש לתשובה בגלל שאני אוהב אתכם. כל החיות שלכם מגיעה ממני ואני נותן לכם הזדמנות. אז איך אתם לא תיתנו הזדמנות לבריאות שלי? איך אתם לא תאהבו את הבריאות שלי? כל אחד ואחת מאיתנו שיושבת כאן, יש לה צלם אלוקים. ואם הקדוש ברוך הוא הביא אותה לעולם, סימן שהיא חיונית לעולם, העולם לא יכול להתקיים בלעדיה. זה המשמעות, היום שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם, זה אומר שהעולם לא יכול להתקיים בלעדינו. יש לנו תרומה לעולם,
משהו חיוני לעולם שאנחנו צריכים לעשות. אומר על זה הבעל שם תוספותות הגן עלינו, שיכול אדם לבוא ולחיות 70 שנה, רק, שכל המטרה שלו, רק בשביל לעשות טובה אחת לבן אדם אחד. תתארו לכם מה זה. רק בשביל, שכל המטרה שהגיע בשביל פלוני בן פלוני שיעשה לו איזה משהו טוב. לבן אדם אחד. איפה מתחיל הטוב? הטוב מתחיל בפה. הכל מתחיל בפה. הפרנסה מתחילה בפה, המשפחה מתחילה בפה, הכל נתחיל ונגמר בפה. מה שהפה מוציא, יש שני מלאכים שנמצאים לידינו, מלאך הטוב והמלאך הלא טוב, המקום שלהם זה בה, המלאך הטוב נמצא בחדר הימני של הלב, והמלאך הלא טוב בחדר השמאלי, וכל אחד מנסה לדחוק את רגליו של השני. וזה תלוי עכשיו אם אנחנו מוכנים להיות אכסניה למלאך הלא טוב, או מאכסניה למלאך הטוב, איך אנחנו מצרים את רגליו של המלאך הלא טוב ומרחיבים את רגליו של המלאך הטוב. וכל מה שאנחנו מוציאים מפה, אומרים אמן על זה. אנחנו לא יודעים את זה, זה נמצא לידינו, אבל הם אומרים אמן. נכנסנו לשבת, היינו בכעס, מיד שהם אומרים אמן. ולא רק זה, היצר הרע עוד אומר שלא נדע חס ושלום, אבל שכך יהיה כל שבת. הוא חייב היצר הטוב להגיד אמן. ולכן השעה לפני שנכנסת השבת היא הכי לחוצה. והילדים הכי מעצבנים. והבעל הכי לחוץ והאישה מאוד לחוצה, ותמיד יש חיכוכים וממש לסתום את הפה. למה? כי תזכרו, כי ככה רוצה היצר הרע. הוא נהנה, הוא יושב שם והוא אומר, הנה יופי. וככה הוא מברך וחייב היצר הטוב לענות אמן גם הוא. אז לכן מה עושים? לזכור את זה, להזכיר לנו במוח ולא לתת לו. ואז מרחיבים את רגליו של היצר הטוב. בשבת, כשאנחנו כבר יושבים ליד השולחן ונינוחים כבר כל המשפחה, אז מה יוצא? אם רוצים או לא רוצים, לפעמים נכנס גם קצת לשון הרע לשולחן. אוי ואבוי לנו ולנשמתנו. מה עושים? מיד מסיתים את דברי תורה. מיד מעבירים את הנושא לדברי תורה. מיד מחפשים דברים טובים לספר אחד על השני. מיד מוציאים את זה מהשולחן. למה? כי עומדים שני המלאכים, וככה רואה המלאך הלא טוב, והוא אומר, אוו, יופי, ככה אני רוצה לברך אותם שימשיכו. למה? כי כשאדם מוציא לשון הרע או הוצאת דיבה, או מדבר לא יפה על אחרים, או אפילו על עצמו, גם על עצמנו אסור לנו. תראו, אם אדם לא שמח עם עצמו, איך הוא יהיה שמח עם אחרים? איך הוא יגיד מילה טובה לאנשים אחרים? הוא לא יכול. עכשיו, איך אנחנו נהיה שמחים עם עצמנו? הקדוש ברוך הוא יצר אותם, אנחנו בריאה של השם יתברך. זאת אומרת שמלך מלכי המלכים שמח איתנו בצורה שיצר אותנו, הוא לפני שהנשמה יורדת למטה, הוא קובע אם היא תהיה נמוכה, גבוהה, מלאה, לא מלאה, עשירה, לא עשירה, חכמה, פחות חכמה, הכל יפה, לא יפה, הכל הוא קובע. הכל נקבע חוץ מצדיק ורשע. זה הוא נותן לנו, בחירה חופשית פה. אז אם הוא בחר ככה לברוא אותנו, אז כמה אנחנו יפים בעיני השם? ואם אנחנו יפים בעיני השם, אז איך אנחנו יכולים להגיד לו שמה שהוא ברא זה לא יפה? כאילו מה, הקדוש ברוך הוא יותר מדי מלאה, אני יותר מדי עגולה, יותר מדי ככה, אין לי זה, אני משהו לחכמה הזאת, את מוצלחת יותר ממני זה. חס ושלום, אנחנו בעצם אומרים שהקדוש ברוך הוא לא ברא את בריאה מושלמת, והוא ברא בריאה מושלמת. כי אין יותר מושלם מהשם יתברך. הוא אין סופי, הוא יודע מה הוא עושה. לכן קודם כל אנחנו צריכות להיות שמחות עם מי שאנחנו, עם מה שברא הקדוש ברוך הוא, ותדעו לכם שדווקא בשביל החסרונות שהוא ברא בנו, שזה באנו לתיקון. כי החסרונות האלה משלימים מישהו אחר, ומישהו אחר משלים אותנו. זה כמו, יש משל על אישה סינית שהייתה הולכת מאוד מבוגרת, ולא היה להם ברז בבית. הייתה צריכה ללכת כל פעם למעיין ולשאוב מים, והיו לה שני דליים. שני דליים, אחד מהדליים היה לו חור בצד, היה לו. וכל פעם הייתה הולכת ושואבת מים, והיה הדלי עם החור, עם זה שאין לו חור, היה גאה בעצמו, תראה אותי. תראה מה אתה עושה לה, כל פעם שהיא לוקחת חצי מהמים יורדים איתך, כי יש לך חור בצד, ואני, ברוך השם, תסתכל עליי כמה אני מחזיק את כל המים, והולך איתה ונותן לה מים בתוך הבית, ויורד עליו כל הזמן. יום אחד הדלי הרגיש כל כך רע עם עצמו, וכל כך לא טוב עם עצמו, שהוא התחיל לבכות לה לאישה, והוא אמר לה, אני מבקש מחילה, בבקשה, תמחלי לי, מה אני אעשה שיש לי חור בצד? אני ממש מתנצל שאני כל פעם, ואת מבוגרת, ואת צריכה להרים אותי, וחצי מהמים נשפכים בדרך. אמרה, תודה לך, שאם הייתי רוצה להשלים את החיסרון שלך, הייתי הרי סותמת את החור. אבל אמרה לו, דווקא החיסרון שלך זה הברכה שלך. אמר לה, מה זאת אומרת הברכה שלי? אמר לה, בוא נסתכל. עכשיו מילאה אותו מים, והייתה הולכת, תסתכל על השביל של זה שאין בו חור.
הוא מסתכל, הוא רואה שהכל חצץ באדמה. הוא אומר, תסתכל על השביל שלך, והכל מראה מלא צבעונים, והמון בתמר, מלא פרחים יפים בחצץ. הוא אמר לו, בגלל שידעתי את החיסרון שלך, שתלתי שם זרעים. וכל פעם שהיינו עוברים, היית משקיע אותם. ותראה כמה יופי הבאת לעולם. אז בנות יקרות, תדעו לכם, שהחיסרונות שנראים לנו חיסרונות הם רק יתרונות. שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אנחנו עושים עם הפה, עם הלשון, איך שאנחנו צריכים להיות רגישים לא לפגוע באנשים. אנחנו עכשיו לא מזמן סיימנו פרשת קדושים, ובפרשת קדושים אומר הקדוש ברוך הוא, לא תיקום ולא תיטור, אסור ליקום ואסור ליטור, כי רק הקדוש ברוך הוא, אל נקמות השם, זה לא אנחנו. לא תיקום ולא תיטור, ואהבת לך כמוך אני השם. אומר הקדוש ברוך הוא, תאהבו אחד את השני, כמו שאוהבים את עצמכם, כמו שאני אוהב אתכם. איך אני אוהב אתכם, גם אם אתם לא שומעים לי, וגם אם אתם נפלתם בבינת הגאווה, וגם אם חס ושלום עשיתם גזלה, או עשיתם איזו עבירה בשבת, אני מוקים אתכם בחוזר בבוקר ומותח לכם דף חדש לתשובה, בגלל שאני אוהב אתכם. כל החיות שלכם מגיעה ממני, ואני אתן לכם הזדמנות. אז איך אתם לא תיתנו הזדמנות לבריאות שלי? איך אתם לא תאהבו את הבריאות שלי? כל אחד ואחת מאיתנו שיושבת כאן, יש לה צלם אלוקים. ואם הקדוש ברוך הוא הביא אותה לעולם, סימן שהיא חיונית לעולם, העולם לא יכול להתקיים בלעדיה. זה המשמעות, היום שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם, זה אומר שהעולם לא יכול להתקיים בלעדינו. יש לנו תרומה לעולם, משהו חיוני לעולם שאנחנו צריכים לעשות. אומר על זה הבעל שם תוספותות הגן אלינו, שיכול אדם לבוא ולחיות 70 שנה, רק, שכל המטרה שלו, רק בשביל לעשות טובה אחת לבן אדם אחד. תארו לכם מה זה, רק בשביל שכל המטרה שהוא הגיע בשביל פלוני בן פלוני שיעשה לו איזה משהו טוב. לבן אדם אחד, איפה מתחיל הטוב? הטוב מתחיל בפה. הכל מתחיל בפה. הפרנסה מתחילה בפה, המשפחה מתחילה בפה, הכל נתחיל ונגמר בפה. מה שהפה מוציא, יש שני מלאכים שנמצאים לידינו, המלאך הטוב והמלאך הלא טוב, המקום שלהם זה, המלאך הטוב נמצא בחדר הימני של הלב, והמלאך הלא טוב בחדר השמאלי, וכל אחד מנסה לדחוק את רגליו של השני. וזה תלוי עכשיו אם אנחנו מוכנים להיות אכסניה למלאך הלא טוב, או אכסניה למלאך הטוב, איך אנחנו מצרים את רגליו של המלאך הלא טוב ומרחיבים את רגליו של המלאך הטוב. וכל מה שאנחנו מוציאים מפה, אומרים אמן על זה. אנחנו לא יודעים את זה, זה נמצא לידינו, אבל הם אומרים אמן. נכנסנו לשבת, היינו בכעס, מיד שהם אומרים אמן. ולא רק זה, היצר הרע עוד אומר שלא נדע חס ושלום, אבל שכך יהיה כל שבת. הוא חייב היצר הטוב להגיד אמן. ולכן השעה לפני שנכנסת השבת היא הכי לחוצה. והילדים הכי מעצבנים. והבעל הכי לחוץ והאישה מאוד לחוצה, ותמיד יש חיכוכים וממש לסתום את הפה. למה? כי תזכרו, כי ככה רוצה היצר הרע. הוא נהנה, הוא יושב שם והוא אומר, הנה יופי. וככה הוא מברך וחייב היצר הטוב לענות אמן גם הוא. אז לכן מה עושים? לזכור את זה, להזכיר לנו במוח ולא לתת לו. ואז מרחיבים את רגליו של היצר הטוב. בשבת, כשאנחנו כבר יושבים ליד השולחן ונינוחים כבר כל המשפחה, אז מה יוצא? אם רוצים או לא רוצים, לפעמים נכנס גם קצת לשון הרע לשולחן. אוי ואבוי לנו ולנשמתנו. מה עושים? מיד מסיתים את זה לדברי תורה. מיד מעבירים את הנושא לדברי תורה. מיד מחפשים דברים טובים לספר אחד על השני. מיד מוציאים את זה מהשולחן. למה? כי עומדים שני המלאכים, וככה רואה המלאך הלא טוב, והוא אומר, אוו, יופי, ככה אני רוצה לברך אותם שהמשיכו. למה? כי כשאדם מוציא לשון הרע או הוצאה דיבה, או מדבר לא יפה על אחרים, או אפילו על עצמו, גם על עצמנו אסור לנו. תראו, אם אדם לא שמח עם עצמו, איך הוא יהיה שמח עם אחרים? איך הוא יגיד מילה טובה לאנשים אחרים? הוא לא יכול. עכשיו, איך אנחנו נהיה שמחים עם עצמנו? הקדוש ברוך הוא יצר אותם, אנחנו בריאה של השם יתברך. זאת אומרת שמלך מלכי המלכים שמח איתנו בצורה שיצר אותנו, הוא לפני שהנשמה יורדת למטה, הוא קובע אם היא תהיה נמוכה, גבוהה, מלאה, לא מלאה, עשירה, לא עשירה, חכמה, פחות חכמה, הכל יפה, לא יפה, הכל הוא קובע. הכל נקבע חוץ מצדיק ורשע. זה הוא נותן לנו, בחירה חופשית פה. אז אם הוא בחר ככה לברוא אותנו, אז כמה אנחנו יפים בעיני השם? ואם אנחנו יפים בעיני השם, אז איך אנחנו יכולים להגיד לו שמה שהוא ברא זה לא יפה? כאילו מה, הקדוש ברוך הוא יותר מדי מלאה, אני יותר מדי עגולה, יותר מדי ככה, אין לי זה, אני משהו לחכמה הזאת, את מוצלחת יותר ממני זה. חס ושלום, אנחנו בעצם אומרים שהקדוש ברוך הוא לא ברא את בריאה מושלמת, והוא ברא בריאה מושלמת. כי אין יותר מושלם מהשם יתברך. הוא אין סופי, הוא יודע מה הוא עושה.
לכן קודם כל אנחנו צריכות להיות שמחות עם מי שאנחנו, עם מה שברא הקדוש ברוך הוא, ותדעו לכם שדווקא בשביל החסרונות שהוא ברא בנו, שזה באנו לתיקון. כי החסרונות האלה משלימים מישהו אחר, ומישהו אחר משלים אותנו. זה כמו, יש משל על אישה סינית שהייתה הולכת מאוד מבוגרת, ולא היה להם ברז בבית. הייתה צריכה ללכת כל פעם למעיין ולשאוב מים, והיו לה שני דליים. שני דליים, אחד מהדליים היה לו חור בצד, היה לו, וכל פעם הייתה הולכת ושואבת מים, והיה הדלי עם החור, עם זה שאין לו חור, היה גאה בעצמו, תראה אותי, תראה מה אתה עושה לה, כל פעם שהיא לוקחת חצי מהמים יורדים איתך, כי יש לך חור בצד, ואני, ברוך השם, תסתכל עליי כמה אני מחזיק את כל המים, והולך איתה ונותן לה מים בתוך הבית, ויורד עליו כל הזמן. יום אחד הדלי הרגיש כל כך רע עם עצמו, וכל כך לא טוב עם עצמו, שהוא התחיל לבכות לה לאישה, הוא אמר לה, אני מבקש מחילה, בבקשה, תמחלי לי, אני, מה אני אעשה שיש לי חור בצד? אני ממש מתנצל שאני כל פעם, ואת מבוגרת, ואת צריכה להרים אותי, וחצי מהמים נשפכים בדרך. אמרה, תודה לך, שאם הייתי רוצה להשלים את החיסרון שלך, הייתי הרי סותמת את החור. אבל אמרה לו, דווקא החיסרון שלך זה הברכה שלך. אמר לה, מה זאת אומרת הברכה שלי? אמר לה, בוא נסתכל. עכשיו מילאה אותו מים, והייתה הולכת, בוא תסתכל על השביל של זה שאין בו חור, אין בו חור. הוא מסתכל, הוא רואה שהכל חצץ באדמה. הוא אומר, תסתכל על השביל שלך, והכל מראה מלא צבעונים, והמון בתמר, מלא פרחים יפים בחצץ. בגלל שידעתי את החיסרון שלך, שתלתי שם זרעים. וכל פעם שהיינו עוברים, היית משקיע אותם. ותראה כמה יופי הבאת לעולם. אז בנות יקרות, תדעו לכם שהחסרונות שנראים לנו חסרונות הם רק יתרונות. שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ואם אנחנו עושים עם הפה, עם הלשון, איך שאנחנו צריכים להיות רגישים לא לפגוע באנשים. אנחנו עכשיו לא מזמן סיימנו פרשת קדושים. ובפרשת קדושים אומר הקדוש ברוך הוא, לא תיקום ולא תיטור, אסור ליקום ואסור ליטור, כי רק הקדוש ברוך הוא, אל נקמות השם, זה לא אנחנו. לא תיקום ולא תיטור, ואהבת לך כמוך אני השם. אומר הקדוש ברוך הוא, תאהבו אחד את השני, כמו שאוהבים את עצמכם, כמו שאני אוהב אתכם. איך אני אוהב אתכם? גם אם אתם לא שומעים לי, וגם אם אתם נפלתם בבינת הגאווה, וגם אם חס ושלום עשיתם גזלה, או עשיתם איזו עבירה בשבת, אני מוקים אתכם בחוזר בבוקר ומותח לכם דף חדש לתשובה, בגלל שאני אוהב אתכם. כל החיות שלכם מגיעה ממני, ואני נותן לכם הזדמנות. אז איך אתם לא תתנו הזדמנות לבריאות שלי? איך אתם לא תאהבו את הבריאות שלי? כל אחד ואחת מאיתנו שיושבת כאן, יש לה צלם אלוקים. ואם הקדוש ברוך הוא הביא אותה לעולם, סימן שהיא חיונית לעולם, העולם לא יכול להתקיים בלעדיה. זה המשמעות, היום שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם, זה אומר שהעולם לא יכול להתקיים בלעדינו. יש לנו תרומה לעולם, משהו חיוני לעולם שאנחנו צריכים לעשות. אומר על זה הבעל שם תוספותות הגן עלינו, שיכול אדם לבוא ולחיות 70 שנה, רק, שכל המטרה שלו, רק בשביל לעשות טובה אחת לבן אדם אחד. תארו לכם מה זה, רק בשביל שכל המטרה שהוא הגיע בשביל פלוני בן פלוני שיעשה לו איזה משהו טוב. לבן אדם אחד, איפה מתחיל הטוב? הטוב מתחיל בפה. הכל מתחיל בפה. הפרנסה מתחילה בפה, המשפחה מתחילה בפה, הכל נתחיל ונגמר בפה. מה שהפה מוציא, יש שני מלאכים שנמצאים לידינו, המלאך הטוב והמלאך הלא טוב, המקום שלהם זה בה, המלאך הטוב נמצא בחדר הימני של הלב, והמלאך הלא טוב בחדר השמאלי, וכל אחד מנסה לדחוק את רגליו של השני. וזה תלוי עכשיו אם אנחנו מוכנים להיות אכסניה למלאך הלא טוב, או אכסניה למלאך הטוב, איך אנחנו מצרים את רגליו של המלאך הלא טוב ומרחיבים את רגליו של המלאך הטוב. וכל מה שאנחנו מוציאים מפה, אומרים אמן על זה. אנחנו לא יודעים את זה, זה נמצא לידינו, אבל הם אומרים אמן. נכנסנו לשבת, היינו בכעס, מיד שהם אומרים אמן. ולא רק זה, היצר הרע עוד אומר שלא נדע חס ושלום, אבל שכך יהיה כל שבת. הוא חייב היצר הטוב להגיד אמן. ולכן השעה לפני שנכנסת השבת היא הכי לחוצה. והילדים הכי מעצבנים. והבעל הכי לחוץ והאישה מאוד לחוצה, ותמיד יש חיכוכים וממש לסתום את הפה. למה? כי תזכרו, כי ככה רוצה היצר הרע. הוא נהנה, הוא יושב שם והוא אומר, הנה יופי. וככה הוא מברך וחייב היצר הטוב לענות אמן גם הוא. אז לכן מה עושים? לזכור את זה, להזכיר לנו במוח ולא לתת לו. ואז מרחיבים את רגליו של היצר הטוב. בשבת, כשאנחנו כבר יושבים ליד השולחן,
ונינוחים כבר כל המשפחה. אז מה יוצא? אם רוצים או לא רוצים, לפעמים נכנס גם קצת לשון הרע לשולחן. אוי ואבוי לנו ולנשמתנו. מה עושים? מיד מסיתים לדברי תורה. מיד מעבירים את הנושא לדברי תורה. מיד מחפשים דברים טובים לספר אחד על השני. מיד מוציאים את זה מהשולחן. למה? כי עומדים שני המלאכים, וככה רואה המלאך הלא טוב, והוא אומר, אוו, יופי, ככה אני רוצה לברך אותם שהמשיכו. למה? כי כשאדם מוציא לשון הרע או צעד דיבה, או מדבר לא יפה על אחרים, או אפילו על עצמו, גם על עצמנו אסור לנו. תראו, אם אדם לא שמח עם עצמו, איך הוא יהיה שמח עם אחרים? איך הוא יגיד מילה טובה לאנשים אחרים? הוא לא יכול. עכשיו, איך אנחנו נהיה שמחים עם עצמנו? הקדוש ברוך הוא יצר אותם, אנחנו בריאה של השם יתברך. זאת אומרת שמלך מלכי המלכים שמח איתנו בצורה שיצר אותנו, הוא לפני שהנשמה יורדת למטה, הוא קובע אם היא תהיה נמוכה, גבוהה, מלאה, לא מלאה, עשירה, לא עשירה, חכמה, פחות חכמה, הכל יפה, לא יפה, הכל הוא קובע. הכל נקבע חוץ מצדיק ורשע. זה הוא נותן לנו, בחירה חופשית פה. אז אם הוא בחר ככה לברוא אותנו, אז כמה אנחנו יפים בעיני השם? ואם אנחנו יפים בעיני השם, אז איך אנחנו יכולים להגיד לו שמה שהוא ברא זה לא יפה? כאילו מה, הקדוש ברוך הוא יותר מדי מלאה, אני יותר מדי עגולה, יותר מדי ככה, אין לי זה, אני משהו לחכמה הזאת, את מוצלחת יותר ממני זה. חס ושלום, אנחנו בעצם אומרים שהקדוש ברוך הוא לא ברא את בריאה מושלמת, והוא ברא בריאה מושלמת. כי אין יותר מושלם מהשם יתברך. הוא אין סופי, הוא יודע מה הוא עושה. לכן קודם כל אנחנו צריכות להיות שמחות עם מי שאנחנו, עם מה שברא הקדוש ברוך הוא, ותדעו לכם שדווקא בשביל החסרונות שהוא ברא בנו, שזה באנו לתיקון. כי החסרונות האלה משלימים מישהו אחר, ומישהו אחר משלים אותנו. זה כמו, יש משל על אישה סינית שהייתה הולכת מאוד מבוגרת, ולא היה להם ברז בבית. הייתה צריכה ללכת כל פעם למעיין ולשאוב מים, והיו לה שני דליים. שני דליים, אחד מהדליים היה לו חור בצד, היה לו, וכל פעם הייתה הולכת ושואבת מים, והיה הדלי עם החור, עם זה שאין לו חור, היה גאה בעצמו, תראה אותי, תראה מה אתה עושה לה, כל פעם שהיא לוקחת חצי מהמים יורדים איתך, כי יש לך חור בצד, ואני, ברוך השם, תסתכל עליי כמה אני מחזיק את כל המים, והולך איתה ונותן לה מים בתוך הבית, ויורד עליו כל הזמן. יום אחד הדלי הרגיש כל כך רע עם עצמו, וכל כך לא טוב עם עצמו, שהוא התחיל לבכות לה לאישה, הוא אמר לה, אני מבקש מחילה, בבקשה, תמחלי לי, אני, מה אני אעשה שיש לי חור בצד? אני ממש מתנצל שאני כל פעם, ואת מבוגרת, ואת צריכה להרים אותי, וחצי מהמים נשפכים בדרך. אמרה, תודה לך, שאם הייתי רוצה להשלים את החיסרון שלך, הייתי הרי סותמת את החור. אבל אמרה לו, דווקא החיסרון שלך זה הברכה שלך. אמר לה, מה זאת אומרת הברכה שלי? אמר לה, בוא נסתכל. עכשיו מילאה אותו מים, והייתה הולכת, בוא תסתכל על השביל של זה שאין בו חור, אין בו חור. הוא מסתכל, הוא רואה שהכל חצץ באדמה. הוא אומר, תסתכל על השביל שלך, והכל מראה מלא צבעונים, והמון בתמר, מלא פרחים יפים בחצץ. בגלל שידעתי את החיסרון שלך, שתלתי שם זרעים. וכל פעם שהיינו עוברים, היית משקיע אותם. ותראה כמה יופי הבאת לעולם. אז בנות יקרות, תדעו לכם שהחסרונות שנראים לנו חסרונות הם רק יתרונות. שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ואנחנו עושים עם הפה, עם הלשון. איך שאנחנו צריכים להיות רגישים לא לפגוע באנשים. אנחנו עכשיו לא מזמן סיימנו פרשת קדושים. ובפרשת קדושים אומר הקדוש ברוך הוא לא תיקום ולא תיטור, אסור ליקום ואסור ליטור, כי רק הקדוש ברוך הוא, אל נקמות השם, זה לא אנחנו. לא תיקום ולא תיטור, ואהבת לך כמוך אני השם. אומר הקדוש ברוך הוא, תאהבו אחד את השני, כמו שאוהבים את עצמכם, כמו שאני אוהב אתכם. איך אני אוהב אתכם? גם אם אתם לא שומעים לי, וגם אם אתם נפלתם בבינת הגאווה, וגם אם חס ושלום עשיתם גזלה, או עשיתם איזו עבירה בשבת, אני מוקים אתכם בחוזר בבוקר ומותח לכם דף חדש לתשובה, בגלל שאני אוהב אתכם. כל החיות שלכם מגיעה ממני, ואני נותן לכם הזדמנות. אז איך אתם לא תיתנו הזדמנות לבריאות שלי? איך אתם לא תאהבו את הבריאות שלי? כל אחד ואחת מאיתנו שיושבת כאן, יש לה צלם אלוקים. ואם הקדוש ברוך הוא הביא אותה לעולם, סימן שהיא חיונית לעולם, העולם לא יכול להתקיים בלעדיה. זה המשמעות, היום שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם, זה אומר שהעולם לא יכול להתקיים בלעדינו. יש לנו תרומה לעולם, משהו חיוני לעולם שאנחנו צריכים לעשות. אומר על זה הבעל שם תוספותות הגן עלינו, שיכול אדם לבוא ולחיות 70 שנה, רק שכל המטרה שלו, רק בשביל לעשות טובה אחת לבן אדם אחד. אתם
תארו לכם מה זה, רק בשביל שכל המטרה שהגיע בשביל פלוני בן פלוני שיעשה לו איזה משהו טוב. לבן אדם אחד, איפה מתחיל הטוב? הטוב מתחיל בפה. הכל מתחיל בפה. הפרנסה מתחילה בפה, המשפחה מתחילה בפה, הכל נתחיל ונגמר בפה. מה שהפה מוציא, יש שני מלאכים שנמצאים לידינו, מלאך הטוב והמלאך הלא טוב, המקום שלהם זה בה, המלאך הטוב נמצא בחדר הימני של הלב, והמלאך הלא טוב בחדר השמאלי, וכל אחד מנסה לדחוק את רגליו של השני. וזה תלוי עכשיו אם אנחנו מוכנים להיות אכסניה למלאך הלא טוב, או מאכסניה למלאך הטוב, איך אנחנו מצרים את רגליו של המלאך הלא טוב ומרחיבים את רגליו של המלאך הטוב. וכל מה שאנחנו מוציאים מפה, אומרים אמן על זה. אנחנו לא יודעים את זה, זה נמצא לידינו, אבל הם אומרים אמן. נכנסנו לשבת, היינו בכעס, מיד שהם אומרים אמן. ולא רק זה, היצר הרע עוד אומר שלא נדע חס ושלום, אבל שכך יהיה כל שבת. הוא חייב היצר הטוב להגיד אמן. ולכן השעה לפני שנכנסת השבת היא הכי לחוצה. והילדים הכי מעצבנים. והבעל הכי לחוץ והאישה מאוד לחוצה, ותמיד יש חיכוכים וממש לסתום את הפה. למה? כי תזכרו, כי ככה רוצה היצר הרע. הוא נהנה, הוא יושב שם והוא אומר, הנה יופי. וככה הוא מברך וחייב היצר הטוב לענות אמן גם הוא. אז לכן מה עושים? לזכור את זה, להזכיר לנו במוח ולא לתת לו. ואז מרחיבים את רגליו של היצר הטוב. בשבת, כשאנחנו כבר יושבים ליד השולחן ונינוחים כבר כל המשפחה, אז מה יוצא? אם רוצים או לא רוצים, לפעמים נכנס גם קצת לשון הרע לשולחן. אוי ואבוי לנו ולנשמתנו. מה עושים? מיד מסיתים את זה לדברי תורה. מיד מעבירים את הנושא לדברי תורה. מיד מחפשים דברים טובים לספר אחד על השני. מיד מוציאים את זה מהשולחן. למה? כי עומדים שני המלאכים, וככה רואה המלאך הלא טוב, והוא אומר, אוו, יופי, ככה אני רוצה לברך אותם שימשיכו. למה? כי כשאדם מוציא לשון הרע או הוצאת דיבה, או מדבר לא יפה על אחרים, או אפילו על עצמו, גם על עצמנו אסור לנו. תראו, אם אדם לא שמח עם עצמו, איך הוא יהיה שמח עם אחרים? איך הוא יגיד מילה טובה לאנשים אחרים? הוא לא יכול. עכשיו, איך אנחנו נהיה שמחים עם עצמנו? הקדוש ברוך הוא יצר אותם, אנחנו בריאה של השם יתברך. זאת אומרת שמלך מלכי המלכים שמח איתנו בצורה שיצר אותנו, הוא לפני שהנשמה יורדת למטה, הוא קובע אם היא תהיה נמוכה, גבוהה, מלאה, לא מלאה, עשירה, לא עשירה, חכמה, פחות חכמה, הכל יפה, לא יפה, הכל הוא קובע. הכל נקבע חוץ מצדיק ורשע. זה הוא נותן לנו, בחירה חופשית פה. אז אם הוא בחר ככה לברוא אותנו, אז כמה אנחנו יפים בעיני השם? ואם אנחנו יפים בעיני השם, אז איך אנחנו יכולים להגיד לו שמה שהוא ברא זה לא יפה? כאילו מה, הקדוש ברוך הוא יותר מדי מלאה, אני יותר מדי עגולה, יותר מדי ככה, אין לי זה, אני משהו לחכמה הזאת, את מוצלחת יותר ממני זה. חס ושלום, אנחנו בעצם אומרים שהקדוש ברוך הוא לא ברא את בריאה מושלמת, והוא ברא בריאה מושלמת. כי אין יותר מושלם מהשם יתברך. הוא אין סופי, הוא יודע מה הוא עושה. לכן קודם כל אנחנו צריכות להיות שמחות עם מי שאנחנו, עם מה שברא הקדוש ברוך הוא, ותדעו לכם שדווקא בשביל החסרונות שהוא ברא בנו, שזה באנו לתיקון. כי החסרונות האלה משלימים מישהו אחר, ומישהו אחר משלים אותנו. זה כמו, יש משל על אישה סינית שהייתה הולכת מאוד מבוגרת, ולא היה להם ברז בבית. הייתה צריכה ללכת כל פעם למעיין ולשאוב מים, והיו לה שני דליים. שני דליים, אחד מהדליים היה לו חור בצד, היה לו. וכל פעם הייתה הולכת ושואבת מים, והיה הדלי עם החור, עם זה שאין לו חור, היה גאה בעצמו, תראה אותי. תראה מה אתה עושה לה, כל פעם שהיא לוקחת חצי מהמים יורדים איתך, כי יש לך חור בצד, ואני, ברוך השם, תסתכל עליי כמה אני מחזיק את כל המים, והולך איתה ונותן לה מים בתוך הבית, ויורד עליו כל הזמן. יום אחד הדלי הרגיש כל כך רע עם עצמו, וכל כך לא טוב עם עצמו, שהוא התחיל לבכות לה לאישה, והוא אמר לה, אני מבקש מחילה, בבקשה, תמחלי לי, מה אני אעשה שיש לי חור בצד? אני ממש מתנצל שאני כל פעם, ואת מבוגרת, ואת צריכה להרים אותי, וחצי מהמים נשפכים בדרך. אמרה, תודה לך, שאם הייתי רוצה להשלים את החיסרון שלך, הייתי הרי סותמת את החור. אבל אמרה לו, דווקא החיסרון שלך זה הברכה שלך. אמר לה, מה זאת אומרת הברכה שלי? אמר לה, בוא נסתכל. עכשיו מילאה אותו מים, והייתה הולכת, תסתכל על השביל של זה שאין בו חור.
הוא מסתכל, הוא רואה שהכל חצץ באדמה. הוא אומר, תסתכל על השביל שלך, והכל מראה מלא צבעונים, והמון בתמר, מלא פרחים יפים בחצץ. בגלל שידעתי את החיסרון שלך, שתלתי שם זרעים. וכל פעם שהיינו עוברים, היית משקיע אותם. ותראה כמה יופי הבאת לעולם. אז בנות יקרות, תדעו לכם, שהחיסרונות שנראים לנו חיסרונות הם רק יתרונות. שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו.